מקסופט, המומחים ב-ERP. שלום לכם. בדקות הקרובות תוצג בפניכם מערכת אשכול פלוס, הגרסה החדשה של אשכול מבית מקסופט. גרסה זו מבוססת על מהדורת אורקל 10G המתקדמת. בסרטון זה נתייחס לשיפורים הפונקציונליים הרבים שנוספו באשכול, ובכך נאפשר לכם המשתמשים ליהנות מיכולותיו של מוצר מתקדם זה. כבר בתחילה ניתן לשים לב לעיצוב החדשני של גרסת האשכול פלוס. את הפלוסים נציג מיד. בתפריט הראשי ניתנת האפשרות לבחור את תמונת הרקע ליישום. את התמונה ניתן לשנות בתפריט כלים, הגדרת תחנת עבודה, ובלשונית עיצוב תופיע האפשרות לבחירת התמונה. ניתן לשלב לוגו חברה או כל תמונה אחרת. ניתן לשים לב כי ישנה אפשרות לבחור גם תמונת רקע לקלטים השונים. כבר בעיצוב הראשי ניתן לבחור את הגופן המתאים לנו. נבחר בתפריט עיצוב, גופן, ונבחר את הגופן הרצוי ואת גודלו. כל פונט המוגדר ברמת הווינדוס ניתן להגדרה גם באשכול פלוס. בחירת הגופן אפשרית גם בקלטים ובמסכים השונים. ניתן לראות את תפריט המועדפים בסרגל העליון, ואת האפשרות להציג את סרגל המועדפים בחלקו התחתון של המסך. בחירה של רשומה בתפריט זה, או בסרגל המועדפים התחתון, תוביל אותנו לכניסה הרלוונטית בלא צורך לדפדף בתפריט. על מנת להוסיף כניסה מסוימת לתפריט המועדפים, יש להציב את הסמן על מספר הכניסה, ובעזרת מקש ימני בעכבר לבחור הוספה למועדפים. לאחר פעולה זו, כניסה זו תופיע בסרגל התחתון או ברשימת המועדפים בסרגל העליון. על מנת להסיר את הכניסה מתפריט המועדפים, יש לבצע את אותה פעולה מחק ממועדפים. ועתה נעבור לקלטים עצמם. ניתן לראות את השינויים העיצוביים של האייקונים שבסרגל העליון, ואת הוספתו של אייקון סיגמה המאפשר חישובים של נתונים במסך. גם במסכי הקלט ניתן לבחור את הגופן הרצוי על ידי שימוש בתפריט עיצוב גופן. על מנת להקל על הניווט בין רשומות המערכת, ניתן לראות כי מתחת לשמות השדות, אשר מפנים לטבלאות או תוכניות חיצוניות, מופיע לינק למסך הרלוונטי. לדוגמה, מתחת לשדה לקוח ישנו לינק, כאשר לחיצה עליו תפנה את המשתמש למסך הגדרת הלקוחות, כניסה 111, ויוצגו נתוניו של אותו הלקוח. חשוב לציין כי במקרה שהשדה ריק, מסך הגדרת הלקוחות ייפתח ללא ערך. בצמוד לשדות המאפשרים חיפוש, ניתן לראות כי בשדות המסומנים באמצעות זכוכית מגדלת בהירה, ישנה איתורית רגילה. בשדות המסומנים בזכוכית מגדלת מודגשת, פועלת איתורית מהירה. גם בשדות בהם פועלת איתורית מהירה, נותרה האפשרות לחפש באמצעות F8. ליד השדות מסוג תאריך, ישנו אייקון המעיד על האופציה לפתוח תאריכון. פונקציה זו של איתורית מהירה מאפשרת לנו לאתר ולמצוא את הרשומות המבוקשות בצורה קלה ופשוטה. איתורית זו פועלת בטכנולוגיה הנקראת AutoSuggest. הקשת חלק מהמספר או חלק מתיאורו תציג את הרשומות הרלוונטיות, כאשר מיון התוצאות מבוצע על פי בחירת המשתמש. אם הפעלנו חיפוש על פי קוד הלקוח, כמו בדוגמה זו,
נקבל את הרשימה ממוינת לפי מספרי הלקוח. אם הפעלנו חיפוש על פי שם הלקוח, נקבל את הרשימה ממוינת על פי התיאור שביקשנו. נזכיר כי על מנת לחפש על פי שם הלקוח, יש לעבור לכתיבה בעברית על ידי לחיצה על מקש Alt השמאלי ו-Shift. בשדות מנדטוריים, בהם יש חובה להזין ערך, ישנו סימון גל אדום, המעיד על החובה בהקשת נתון באותו שדה. בשדות מסוג תאריך, נוספה אופציה של קיצור ההקלדה. ניתן להקיש תאריכים אחורה וקדימה בעזרת מקשי הפלוס והמינוס. לחיצה על +1 תביא את הערך של היום הבא, ולחיצה על -1 תביא את הערך של היום הקודם. הכל ביחס לתאריך המחשב. ישנה אפשרות לפעולה דומה גם ברמת החודשים והשנים, בעיקר עבור משתמשי הנהלת החשבונות. על מנת לייעל את השימוש במסכי המערכת, הוספנו את האפשרות להצמיד את שדות התיאור לשדות המפתח, ובכך לצמצם משמעותית את גודל המסכים השונים, ולאפשר הצגתם של יותר נתונים ללא צורך בגלילת המסך. הגדרת מסכים בצורה זו הינה פונקציה הניתנת להפעלה על ידי מנהל המערכת. נוספה האפשרות לייבא נתונים מסורק מסמכים, על ידי לחיצה על מקש ימני בעכבר, ובחירת אופציה ייבא מסורק. באותו עניין, נוספה האפשרות לקשר את אשכול להתקנים חיצוניים, כדוגמת משקל, בקרים וכדומה, ובחירת מקש קיצור להפעלה. דוגמה לכך יכולה להיות כאשר אנו רוצים לבצע שקילה של מוצר מסוים, ושהערך שיתקבל מהמשקל יעבור ישירות לשדה הרלוונטי בקלט עצמו. את ההתקנים וקיצורי הדרך ניתן להגדיר בלשונית התקנים חיצוניים בהגדרת תחנת העבודה. נבחר בתפריט כלים, הגדרת תחנת עבודה, התקנים חיצוניים. על מנת לשפר את הניווט בין רשומות המערכת והמעבר בין התוכניות השונות, נוספה האופציה להפעלה של לינקים בין המסכים. הפעלת אופציה זו מאפשרת לנו לצאת ממסך מסוים בו אנו עובדים ולהגיע למסכים שונים במערכת. בדוגמה שלפנינו, בעת עבודה במסך הגדרת חשבונות, ניתן להגיע לרשומות נוספות עבור אותו חשבון, כגון קבלות, הזמנות לקוחות, חשבוניות ללקוח ועוד ועוד. גם במסכי הקלט עצמם ניתן לנווט בין הרשומות ובכך לחסוך טיול בין המסכים. לדוגמה, מהגדרת הלקוח נעבור למסך הזמנות הלקוחות, אשר יציגו את כל ההזמנות המשויכות לאותו הלקוח, וכשנעבור לשורות של ההזמנה, נוכל להשתמש בלינק המציג את עץ המוצר של אותו הפריט. נושאים נוספים במהדורה זו, עבודה מול אופיס 2007 ואופיס 2010, בעיקר בכל הקשור לטבלאות ציר, התאמה לעבודה עם Windows 7, הוספת אפשרות לביטול סיכומי ביניים בשורות ובעמודות טבלת הציר שנוצרה ישירות מהאשכול, עבודה עם שרת פקסים, התאמת האפליקציה לרזולוציות השונות ולמסכי וייד, אפשרות לשליחת מיילים דרך חשבונות ג'ימייל ועוד ועוד. בהזדמנות זו נזכיר כי הוספנו את האפשרות לפתיחת קריאת שירות מתוך מסכי העבודה. בכל מסך ניתן לבחור בתפריט עזרה ופתיחת קריאת שירות. הקריאה תועבר ישירות למחלקת התמיכה במקסופט. באותו התפריט ניתן גם לצפות בחידושים המתווספים למהדורה על ידי בחירה בשינויים ושיפורים במהדורה זו. לכל שאלה נוספת אתם מוזמנים לפנות למחלקת התמיכה במקסופט. הנעת השימוש מובטחת.